שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה, תודה שבאתם, מה העניינים, מה שלומכם, סגר על ישראל, בעזרת השם זה הסגר האחרון, אנחנו מתחסנים בקצב, נדבר על הכל, יהיה בסדר, קחו נשימה עמוקה, תתרווחו אחורה, אנחנו איתכם. תראו מי התקבצו בה, במיוחד בשבילכם, דרור קפח! הישר מחדרה, מה קורה? מעולה, אתמול עשיתי היסטוריה. כן. הגשתי את תוכנית הבוקר הראשונה של ערוץ 20 ביחד עם בועז גולן. וואלה. אז נכנסתי לדפי ההיסטוריה, אז יש לי כבוד גדול. איזה יופי. עכשיו שמי חרוט באותיות קידוש לבנה. אתה מלמד בימים אלה, התלמידים וזה? לומדים רגיל כאילו? בזום? ברור. לא, כי אמרו שחוזרים ללימודים רגילים. חוזרים למבחנים וכאלה, אוטוטו בגרויות, אנחנו עושים, מוצאים איזשהם מתווים כאלה יצירתיים, יש לך גם מגבלה שאתה יכול להיות רק עם 4 קבוצות לימוד ו... אני חושב שזה לא בסדר, אני חושב שהיו צריכים לתת לתלמידים להתמקצע קצת יותר בפורטנייט. האמת שכן, אני רואה את התוצאות שלהם, אני מאוכזב, אבל גם לשם נגיע. איתמר בן גביר! עורך הדין, עורך הדין. עורך הדין, הוא בא מחדה, כל הכבוד. אתה רואה? לא כמוך בקריאת קרמאי חברון. כן. מה נשמע? קרוב לבית, מה העניינים? בסדר, איך אתה? בסגר. בסדר, לא. לא מרגישים. יש עבודה, יש עצורים. יש עבודה, יש עצורים. יהודים סובלים, יהודים פה, יהודים במצוקה, אתה עוזר. מי בשלטון, מי בשלטון. אתה רואה, צריך שהימין יריב לשלטון סוף סוף. חד וחלק. שמישהו יעשה פה קצת סדר. חד וחלק. יהודה שלזינגר! האיש והכתוב, באת בכתוב היום, אה? במקרה, היום יצא לי, אני לא יודע. יצא לך, מה קורה? בסדר, מה נשמע? בסדר, איך אתה? זה רגוע בינתיים, הכל בסדר. מה, רגל פרושה, חמין, זה... היה אירוע דרמטי, אני אשמור אותו לדעתי להיום לטיקטוקים, אל תהרוס לי. וואלה. וביני, בפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, קבלו את ביני אשכנזי! מה קורה, ביני? אני רוצה להוריד את הכובע בפניך על הרעיון היום שהיה ברדיו, באימא של ינקלביץ', שאתם עצרתם אותו, שאתה עצרת אותו, אני חושב שזה היה באמת יפה. אני שמעתי את זה ואמרתי, אני... זה היה פדיחה, זה לא... לא נכון, זה לא היה פדיחה, כי... עצרתם את הרעיון? כי ראיתי רק את החדר... עצרתם אותו? כן, הם העירו ש... ינון העיר שבשהו שלב זה לא מתאים, עם כל הכבוד, את הכביסה הזאת לעשות את זה ברדיו. אתה מבין על מה אני מדבר? קצת בואי נה, חביבי. קצת ערכים אני נותן לך פה, קצת ערכיות, קצת תלמד דרך ארץ. הייתי בטוח שאתה כולך פרובוקציה בשקל. אתה מבין מה אני מדבר איתך? אני מעריך אותך אחרת. קצת תלמד, בוא תלמד. דרך אגב, תגיד לביני על הסיפור האופנתי שלו עם המסכה הורודה והכיפה הירוקה. למה מסכה הורודה, אגב? מה, אתה מנסה להגיד משהו לעולם? לא. אוקיי. ההפך הוא הנכון, אני לא מנסה להגיד את הדבר. אם הייתם שומעים את השיחות שלנו בחדר האיפור, הייתם עוד יותר מודאגים. זה הדבר האחרון שהדיברנו. תראו, בואו, המצב הוא כזה, אם זה בסדר מבחינתכם ומבחינתכם ומבחינתכם, בואו נתחיל קדימה, מה יכול להיות? אוקיי, ערן סגל אומר שהחיסון של פייזר, פרופסור צריך להגיד, ערן סגל ממכון ויצמן, אחד התותחים, החיסון של פייזר כנראה יעיל בכ-90% שבוע אחרי המנה הראשונה, רבותיי, כן? הניתוח של 52% של פייזר כלל את השבוע הראשון שאחרי מתן המנה הראשונה, שבו אין עדיין השפעה, לא ברור למה ניתוח ככה, אם מנתחים את הנתונים, הנ"ל משבוע אחרי, לא משנה, לא להיכנס לזה. רבותיי, מה שהוא אומר, 90% אחרי מנה הראשונה, אנחנו כבר עם 400,000 מחוסנים, לא כולל היום אגב, היום זה עוד איזה 100, לדעתי הגענו לחצי מיליון. שלזינגר, מה אתה אומר על מי מלך? אז אני רוצה להגיד תודה לציפי לבני שכולם מחזרים אחרי עכשיו. לקופות החולים. לקופות החולים, לבני גנץ, לבת של המפכ"ל החדש, לעוד מי אפשר להגיד תודה? עכשיו ברצינות, תקשיבו, זה סיפור שהוא באמת, אני יודע שבני יצחק עליי, אבל זה נס גלוי, נס משמיים, בתוך פחות משנה, במדינה כזאת קטנה. שקיבלנו את החיסונים ואנחנו בדרך להיות מחוץ למגפה, אני עדיין לא מבין איך אתה לא יוצא לעצמתים ומפגין בעד ביבי. לא הבנתי, אם זה נס משמיים, אז זה ביבי או לא? שליח האל. אוקיי. אתה לא מכיר את זה, שליח האל? עכשיו... נס משמיים ששלחו לנו את בנימין נתניהו, שהביא למדינה הקטנה הזאת את החיסונים. אבל אמרנו... וכל הכבוד לו. כן, ביני, דבר. אמרנו מספיק פעמים שבנושא הזה נתניהו שיחק אותם. אפשר להגיד עוד פעם. אבל בנושאים אחרים, הוא לא שחק אותם, ואתם יודעים מה? אני עשיתי הכנה היום לפני שבאתי לשידור, כי הכלכלנית הראשית של משרד האוצר שלך היום, עמוד מאוד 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 מורכב, שאני אתמצאת אותו בשבילכם במשפט קטן, זה עמוד 18 עמודים שעמלתי בשבילכם. שורה תחתונה, העסקים הקטנים נמצאים כרגע במצוקת אשראי. אבל מדברים על חיסונים, מה קשור עכשיו כלכלי? אתם תמיד תמצאו מינוסים, אני לא הבנתי. כשאני מסתכל על כל התמונה. כלכלי יש בעיה ברור, אבל הביאו חיסונים, כלומר הכלכלי ייפגע במינימום האפשרי. אז אני עונה לך. מה העניין שמיתן אבסיראי? אז אני עונה לך בחיסונים. ציפי לבני הביא החיסונים, זה ביבי דקת העבודה. מה אתה אומר? הכלכלה זה ביבי, החיסונים זה ציפי. אפשר רגע לענות. בחיסונים הוא שיחק אותה בניהול המשבר, וזה ניהול גדול.
בניהול הכלכלה. אבל שאלו על החיסונים, למה הבאת לנו 18 עמודים מאיזה עיתון שאני לא יודע באיזה עיתון קראת? לא עיתון, הכלכלנית הראשית, זה מודע. מה הקשר? למה היית חייב לדחוף את זה? סתם סקרן אותי. דגדג לכם איפשהו. לא, כי אתם אמרתם שלי אחר. החומץ, החומץ, מה איתו? תודה רבה, עורך הדין בן גביר, בבקשה. אלה ואלה דברי אלוקים חיים, צודק ביני בביקורת שלו, כי השוק הרוס, ואני לא מבין למה צריך סגר, ואני נוסע היום, וסתם לא מבין, האפידמיולוגית, לא צריך סגר, שסיכו לעבוד על כל העולם. זה סגר אגב, זה סגר או לא סגר, אני לא יודע מה קורה כאן. מצד שני, כל הכבוד לביבי, מה הבעיה? קשה לך להגיד את זה? כן. קשה לך להגיד את זה? ביבי עושה, אני אומר את האמת, אני תמיד הייתי עם האמת. ביבי, מלך שהוא הביא, הוא הביא את החיסונים, כל הכבוד לו, ועל הפנים, באמת, מה לעשות? אני הייתי רוצה שמעמד דעתו של יונן מגל, לדעתי רוצה לפרגן למישהו על החיסונים. לא, תראו, האמת היא, בוא, עכשיו אם אנחנו לא עושים צחוקים, בסוף, ביבי הבין את הנקודה, שגם אם הוא משלם יותר כסף, הוא רוצה שהם יגיעו כמה שיותר מהר, וכמה שיותר חיסונים שיגיעו, והוא משחק אותה. זה שאנחנו מקום ראשון בעולם, עם כל הכבוד, התרגלנו לאיזה סטנדרטים, כאילו כן, אנחנו מובילים בעולם. זה לא מובן מאוד. אגב, החגיגה כאן, אנחנו הכי מטומטם. שנייה, רגע, ביני, שנייה. הטיעון הכי מטומטם, זה שאנחנו, רגע, שנייה. ביני, שנייה, רגע, שנייה. שלכל שבת יש מוצאי שבת, זה נכון? זה לא שמאלני מוכה. בסדר, מה קשור? זה נכון, שנייה, אני אענה לך. יודעים שכל שבת יש מוצאי שבת. לא. ואחרי מוצאי שבת יש יום ראשון, יודעים. אתה לא מסתכל על כל התמונה. מסתכלים, אבל דיברנו על חיסונים עכשיו. טוב, תן לו, דבר. דבר, נו. החיסונים זה טוב ויפה, אבל יש גם מדינה שיום אחרי חיסונים צריך לנהל אותה. והנה, עוד דבר, תזכיר חוק. חידשת לנו. לא, תזכיר חוק שאני מסתכל היום, בגלל שלא עובר תקציב, בגלל שלא עובר תקציב, כן? אז צריך להעביר תיקון למבחנים לתמיכות בבתי חולים שנמצאים בגירעון, בעקבות נגיד הקורונה. 25 מיליון שקל צריך להעביר לבתי החולים שלנו שנמצאים כרגע. 25. אתה שמאלני, דבר עברית נכונה. 25 שנמצאים כרגע. הטיעון הכי מגוחך זה שאנחנו משלמים יותר לחיסונים. האם יש מישהו על פני כדור הארץ שהיה מוכן לחסוך כמה שקלים כדי לחסן את הילדים שלו, לתת תרופה? לא, הטיעון הזה שכל פעם, אבל שילמנו יותר. מה אכפת לי? למה אני אומר שביבי מלך? כי הוא הבין את זה מדי וואן. כן, אבל רק אל תחגגו, אתם חוגגים כאילו החיסונים. בוא, בעזרת השם, בוא נראה שזה עובד. זאת אומרת. עזרת השם, בוא נראה ש95% זה הצלחה, בוא נראה שהכל בסדר, בוא נקווה, בוא נתפלל. בסדר, אבל כרגע שהחגיגה לא תהיה מוקדמת. כן, ודאי. אני לא מברך על המוגמר, אני אומר, בשלב הזה, מצבנו טוב יותר מכולם. אוקיי, הבנתי את הנקודה, בקיצור הבנו. אוקיי, יאללה, בואו נמשיך. משטרת ישראל מתמודדת משעות הבוקר עם רצף אירועים פליליים חמורים, שמקורם סכסוך בין שתי משפחות בחברה הערבית בלוד. רצח אחד של גבר בן 60 לפנות בוקר באזור התעשייה בעיר לוד, ורצח נוסף שהתרחש כמה שעות לאחר מכן בכביש 6, בו נרצח צעיר מהמשפחה השנייה. מדובר ברצף אירועים חמור ביותר, בהסלמה של ממש בכל הנוגע לשימוש לא חוקי בנשק החם בחברה הערבית. טוב, אנחנו באירוע, כן? אנחנו בתוך אירוע, כאילו הכל טוב, חיסונים, בלגן וכל מיני זה, אבל יש פה חוסר שליטה. אלימות בחברה הערבית מגיעה למקומות פסיכיים, המשטרה מוציאה חמולה אחת מלוד, לוד או לוד? לוד. לוד. מוציאה חמולה אחת מלוד צפונה, גם כן, כל מיני הזיות שמרחיקים חמולות. בסדר, המזרח התיכון, הבנו, שלום, וולקאם, הגענו, אבל הם עושים להם איזה תרגיל, שבא איזה מכונית, המשטרה מתחילה לרדוף אחריהם, ואז בא איזה רכב אחר, פותח באש, רוצחים שם שניים, עבריינים נגד עבריינים, שלזינגר, לא, שלזינגר, אתה פתחת מקודם, בן גביר, תתחיל. אין, אני לא מבין מה הולך כאן, אין משטרה בלוד? אין משטרה בלוד, אנחנו רואים את זה כל הזמן. יש משטרה, עבדו על המשטרה, אתה לא מבין? אבל אני אומר לך, זה בדיוק העניין, לא רק עבדו על המשטרה, אלא כל היום וכל הלילה, אתה שומע, כאן שרפו מכוניות בלוד, כאן פיצצו משהו בלוד, כאן עשו ככה, במקום שישקיעו בנוער הגבעות, שישימו את המחלק לפשיעה לאומנית שמה בלוד, אולי יצא לנו משהו מזה. צודק, צריך להקים את המחלקה הבדואית בשבק, אין מילה אחרת. זה שיש אולי תחנת משטרה בלוד, אין בפועל משטרה בלוד, זה ידוע. אגב, השבוע שרפו שם איזה 20 מכוניות. בסדר, שבוע, ולך שבוע שעבר, ולפני שבועיים, של יהודים. ולפני חודש. נקמה בין חמולות, אבל המכוניות שנשרפו של יהודים. תבליד על היהודים. אני לא יודע למה זה על הכותרות, אבל זה לא חדשות. בוא נהיה אמיתיים, לא דרם לכל האזורים האלה. אנחנו מכירים את האקס-טריטוריה של מדינת ישראל.
אם שר הביטחון פנים, לא יודע מה, מגייס שוטרים או מקים איזה מחלקה ספציפית לאזורית, לאזורים האלה, או שיעבירו את ימר שי, שיעבירו את ימר שי לשם. אמרתי, מחלקה בדואית לשם. תראו, זה סיפור מאוד מורכב. לזכותו של אמיר אוחנה יאמר שהוא שר תותח, בסדר? חד וחלק. הוא בא לעשות עבודה, הבן אדם מתמודד, באמת, עם דברים מאוד מאוד קשים. משפט שאני מפריע לך, אתמול הביקור שלו, פשוט מהמם, אין דבר. לא רואה שר אחד בשנים האחרונות שהיה מגיע, והוא יודע לנו הוא מגיע, לבת עין, אל מול משפחה הזה, בסיטואציה הכי קשה, בא להתמודד מדהים. כמו גבר. באמת, זה משהו שצריך להגיד עליו. אבל הסיפור הזה של המשטרה, זה סיפור של כנראה, קודם כל אי אפשר לפתור אותו ביום, וזה רק חלק קטן מהסיפור. אנחנו מדברים כל הזמן על מגפת הפרוטקשן. זה סיפור עצום, עצום, שיוצא מהדרום, מגיע כבר לאזור המרכז, ואף אחד לא מצליח לטפל בהם. אני לא יודע, תגידו, זה ממלא מקום של מפכ"ל שלא היה, או שכן היה, או שמשהו כזה. המפכ"ל היה יותר משהו טוב? כזה, עזוב, ממלא מפכ"ל ששנתיים נמצא תחת טוב. זה, ואז כשאומרים לו, אתה יוצא בחוץ, מתחיל לתנף, זה אומר לי בדיוק באיזה רמת אלקין הוא נמצא, אבל זה לא, זה משהו, המשטרה צריכה לשנות דיסקט בצורה מאוד מאוד קיצונית, ראינו את זה, אנחנו רואים את זה בהפגנות החרדים, אנחנו רואים את זה עם מכתזיות, אנחנו רואים את זה בהפגנה של נערי הגבעות, שאיזה שוטר תופס באמוק איזה מפגין, ופשוט נותן בו בגרופים עד ששוטר אחר צריך לעצור אותו, מישהו שם צריך לעשות חתיכת ריסטארט. לא הבנתי איך השר טוב, מכל מה שאני שומע, המסקנה היא מאוד ברורה, השר לא מתפקד. זו המסקנה שלי מכל הסיפור הזה. לא, כי זה לא התחיל אצל השר אוחנה, ו... יש תופעות שלא... זה התחיל אצל השמאל. אני לא דובר הליכוד, אבל זה לא התחיל אצל השר אוחנה. הוא שר טוב, אבל בעניין הזה... הוא שר טוב, אבל בעניין הזה הוא צריך לתת הדעת, זה הכל. זאת התשובה, דבר, ביני, כן. לא, אני באמת לא מבין מה אתם רוצים. זה די ברור שהשר אוחנה לא מתפקד. אני באמת לא מבין מה אתם רוצים. המשטרה היא בפשיטת רגל. שום דבר שם לא עובד כמו שצריך. זה לא רק נוער הגבעות. הנה, זה מה שרק שלזינגר דיבר עליו, על ההתפרעות על הקטין שם. זה הלקוח שלי, זה ייגמר. ביני, סליחה שהפרעתי לך, כן. לא, אני אומר פה איתמר בן גביר, זה הלקוח שלך, אבל עזוב, מי בינינו היום סומך על המשטרה? עזוב, אתה רואה היום משהו שקורה, אתה אומר, עזוב, אני כבר לא אדבר עם המשטרה. ביני, אבל זה הרבה לפני... לא, דבר אחד אני מסכים, אבל יש כאן אוזלת יד של השלטון, זה לא רק המשטרה והפרקליטות, וכל המערכות שהן בניוון, וצריך לעשות ניקוי עורבות, וזה נכון, זה גם בתקופת הליכוד, אבל זה גם בתקופות של אנשי שמאל ששלטו כאן. 40 שנה לקמתי פה, מי היו שרים לביטחון הפנים? כולם אשמים, ישראל ביתנו זה ימין, בחייך. שרים לביטחון פנים לא עשו את זה, נכון, אבל זה לא רק זה, זה גם תרבות שיש אוכלוסיות שאסור לגעת בהן. אם המשטרה תפשוט על איזה משפחת פשע כזאת, מחר אתה תראה פה כותרות של גזענות, והיהודים עושים ככה, אנחנו מכירים. אין שום סיבה שמשטרת ישראל לא תיכנס לעובי הקורה בעניין הזה ותפתור את הסוגיה הזאת. אתה יודע, שר אוחנה היה הרי שר משפטים תקופה די ארוכה, כמעט שנה, ואני סיקרתי אותו די צמוד, הוא לא נשמע לי שהוא מתרגש מהתקשורת. אז אם הוא רוצה באמת לטפל בסיפור הזה... אבל זה יותר מאמיר אוחנה, אתה נתפס לפרסונה. לא, לא נתפס, אתם נתתם... זה משהו מערכתי שקורה פה שנים. אתם נתתם פה דברי הלל, דברי הגות והערכה. אנחנו מתחילים בדברי הלל ומסיימים את האייבר. תודה רבה. אין מלך בישראל, ויפרע העם, העם נהיה פרוע. ומי שאמור לעשות פה סדר, משתמש בכוח שלו. כוח זה כוח, אם אתה לא מרוסן, אם אין לך, כאילו, מידות, לא יודעת, אם אין לך את הרגישות הזאת, הכוח הוא... מה זה? זה שיכרון כוח. איזה כיף, עושים מה, לא יודעת כמה קמש, באיזה ניידת סחורה, בתוך, לא יודעת איפה הם נסו שם. נשמע כמו איזה פארק, לונה פארק. אני חושב שכל עם ישראל, ובפרט הציבור הדתי-לאומי, צריך ללמוד, להכיר את עומק הרוח שיש בחברה האלה. אנחנו צריכים להבין שהחברה האלה הם גולת כותרת. טוב, מה אתה אומר? מי רוצה לפתוח? דרור קפח. מעניין אותי, לא, דרור, אני רוצה לשמוע אותך דווקא, מה אתה חושב? אנחנו לא יודעים באמת מה קרה שם. אם המשטרה אכן עשתה את מה שמיוחס לה, שנכנסה ברכב, שהרכב הזה איבד שליטה ולכן אותו נער כיפח את חייו, כל השוטרים שם צריכים לצאת לפנסיה הכי מוקדם שאפשר, בלי שום תנאים. אבל שוב אני חוזר, זאת תרבות ארגונית של המשטרה. יש אוכלוסיות שמעזים לעשות להם את הדבר הזה. אתה לא תראה בחיים שיעשו דבר כזה לבדואים, ולא לערבים, ולא לאף אוכלוסייה שהיא מוגנת, גם לא לשמאלנים. לאלקיאן עשו את זה. למי? לאלקיאן? לאלקיאן לא נכנסו בו, עשו משהו אחר.
קפח, אותו דבר, ירו בנו אמר. ביני. עשו משהו אחר, כי סכנת חיים. ביני, בבקשה, סליחה. תנמיכטוס. תנמיכטוס, למה אתה יודע טוב מאוד שלערבים, עזוב עכשיו שמאלנים, כמה שמאלנים יש במדינה הזאת שאפשר לעשות להם את זה, אבל תנמיכטוס בבקשה, כי אתה יודע טוב מאוד שהערבים ובדואים חוטפים יפה מאוד מהמשטרה. לא ככה. לא ככה. בחייך, חסר דוגמאות, כל מה שאמר לך שטזינגר בצורה הכי יפה, כל מה שהיה שם סיפור אחר שסכנת חיים או לא סכנת חיים, אז הבן אדם ירה, בצדק או שלא בצדק. פה נכנסו בידיעה, מה יכול לקרות? לא, יש פה אבל סיפור מוקב, סליחה, ביני, סליחה, לפני שבוע או שבועיים זרקו בכתב על חייל שפחד להגיב. המשטרה לא מפחדת להגיב, זה כל ההבדל. יפה, עכשיו אני רוצה לשמוע את ביני. אני חושב, תראה, קודם כל, זו טרגדיה נוראית שנער נהרג. זו טרגדיה נוראית, עזבו עכשיו ימין ושמאל. זה נורא, זה היום ונורא שהילד הזה נהרג. זה היום ונורא. והמשטרה צריכה לתת לנו דין וחשבון, ולא למרוח אותנו, כי אני רואה שהם מורחים אותנו. זה דבר ראשון. הרבה לפני נוער הגבעות, והרבה לפני זה, נער שנהרג על ידי המשטרה, זה היום ונורא. זה לא צריך לקרות, ולא אכפת לי מאיזה דאו. זהו. תודה. זה כן. יפה, אבל שנינו יודעים שאם הנער הזה היה חס ושלום, חס ושלום, שלא יקרה שלא יהיה מבלפור, או שייך לאיזה ארגון שמאל, כל המדינה הייתה מזדעזעת, כל האולפנים בטלוויזיה היו מהבוקר עד הערב מדברים על הרצח, על ההרג וכן הלאה וכן הלאה. תראה מה היה עם סלומון טקה. עכשיו, אני אומר לך דבר אחד, ביני, תבין, זה באמת לא מתחיל בעובייה הקדוש, זכרונו לברכה, זה מתחיל בהתנהלות שיטתית נגד הנערים האלה. הרבה פעמים פעמים אליי אומרים לי, וואי, הנערים האלה איתם נחים. מה קרה שם? רגע, שנייה. לא, okay, מדברים על זה שהחברים שלו לא הסכימו להגיד שהוא שם, שהם, יש לך מושג? אז כאילו אני שמעתי דברים אחרים לגמרי. המשטרה היום הוציאה שה... כן, המשטרה כל שהם יום. שהם לא אמרו בכלל. כל זאת, יום. עצרו את הנערים האלה, והם בכלל לא אמרו. כל יום יש ספין אחר. לא, הם לא אמרו שיש שם עוד מישהו ברכב. כל יום יש ספין אחר. וככה הוא כנראה היה מתחת לרכב 40 דקות, ואף אחד לא טיפל בו. ובגלל זה... אתמול המשטרה הוציאה... אני לא יודע, אני שואל אותך. לא, רגע, שנייה, אני אספר לך מה. אתמול המשטרה הוציאה שהשוטרים מאובטח. כל יום הם מוציאים משהו כדי למשוך את תשומת הלב הציבורית. למה? למה שהרי הכביש הזה מצולם? היו אמורות להיות שם מצלמות, גם המשטרה. סליחה שאני כופר שוב, אני עושה את זה כל ערב. אני חושב שזו טרגדיה, אבל אני בתור אחד שנותן גיבוי לשוטרים, גם עם סלומון טקה, זכרו לברכה, כן? שאמרו שהוא רצח והוא לא רצח השוטר שם, כן? הוא עשה בהגנה עצמית, וגם עם השמאלנים, וגם עם הערבים, גם במקרה הזה, סלח לי שאני אומר את זה, אני לא מוכן לקבל, סליחה, אני לא מוכן לקבל התפרעויות וזריקות אבנים, וכשיש עליהם, סליחה, הם הרגו אותו? הם הרגו אותו? מישהו התייח אותו בכביש? הם הרגו אותו? ביום חמישי האחרון... סליחה, הם עשו מרדה וקרזו להם לעצור. הם קרזו להם לעצור או לא? אני שואל אותך, קרזו להם לעצור? אני שואל אותך, קרזו להם לעצור או לא? אתה רוצה לשמוע דבר? ביום חמישי האחרון קיבלתי פסק דין של מישהו שקיבל 800 אלף שקלים. אתם עושים לו בדיוק את אותו דבר. שוטרים באו, ניקחו את האופנוע שלו, פעילו אותו לכביש, ירו בו בטייזר, הבעלה שנייה. עכשיו שני שוטרים צדיקים, שמתוך כל השוטרים שהיו שם, איזה 20 שוטרים באו ואמרו, חבר'ה, המצפון שלנו מדגדג, עשינו עוול לבן אדם. ינון, תלמד את זה. יש שוטרים, הרבה מאוד שוטרים צדיקים טובים, אבל יש שוטרים שהם עשבים שוטים, ותדע לך, היום זה אהוביה, מחר זה הילד שלך. אחר זה יכול להיות הילד שלי שבורח במשטרה שפועלים בקריזה, בקריזה אומרת לו לעצור. סליחה, למה אתה מגן על מי שבורח ממשטרה? אבל למה אתה מגן על מי שבורח ממשטרה? מגן, תעצרו אותו, לא להרוג אותו. אבל למה הוא לא עצר? למה הוא לא עצר? אבל זה מצדיק כרגע. מישהו ניסה לרצוח אותו? זה מצדיק לנגח רכב? זה מצדיק להוציא רכב מהכביש? אני חושב שזו פרקטיקה שהמשטרה עושה תמיד עם עבריינים. זו פרקטיקה שהמשטרה תמיד עושה עם עבריינים. אסור להם לעשות דבר. אבל היא עושה את זה עם ערבים, היא עושה את זה בלוד. אם זה היה בלוד, לא היית אומר לה והיא עושה את זה, נכון? חדשה בשבילך, ישבה כאן דינה דיין לפני שבוע ואמרה, אצלנו בנגב לא עושים דבר כזה. לא יודע מה דינה דיין אמרה. דינה דיין אמרה. אני לא מכיר את הפוזיציה. אצלנו בנגב לא עושים דבר כזה. אני לא מכיר את הפוזיציה של להגן על עבריינים. אם הם לא עצרו לקריזה, אם הם זרקו אבנים, אם, אני אומר אם, כן? אז מה הבעיה? למה הם ברחו? למה הם ברחו? אז אני אומר שלושה דברים. א', האם מאוד חשוב, אבל ב', אני איתך. לא עצרו לקריזה, זרקו אבנים, תעצור אותם. אל תנגח אותם, אל תפיל אותם מהכביש, אל תביא למותו של ילד. לא,
ירון, בדואים שנכנסים לצאלים וגונבים ציוד בהוראה, אסור לחיילים לרדוף אחריהם. חבר'ה, סיפור יותר מורכב. בדיוק מה הסיבה הזאת. יש שם איזשהו סיפור יותר מורכב, שאנחנו לא שוחים בפרטים, שבה המשטרה גם מצרה את הנערים. מפריע לי הקטע ההגנה האוטומטית של המחנה. אני לא מקבל את זה, סליחה. אם אתה מגן על המשטרה ואתה רוצה שיהיה פה סדר במדינה הזאת, מול האתיופים ומול השמאלנים ומול הערבים ומול החרדים ומול המתנחלים, אז תהיה ישר עם עצמך. זה בדיוק הבעיה. גם לאתיופים אסור להם להרים יד ולהרביץ נגד האתיופים. השוטר שירה על סלומון טקה. אני לא יודע מה היה שם, אבל כן יודע דבר אחד, שאני רואה אלימות של שוטרים, אני בעיניים שלי. לא פעם ראיתי שוטרים מפוצצים ילדים, ילדות, ותזכור דבר אחד, היום זה נוער הגבעות, מחר זה יכול להיות הבן שלך. מה היית עושה? טוב, אם הבן שלי יזרוק אבנים, כן, בלא רשות, ויברח למשטרה, ויברח... לא, אף אחד לא רצה להרוג אותו. ינקחו אותו מהכביש? לא יודע, אני לא יודע מה הפעם הוא רוצה למשטרה. השאלה האמיתית פה, האם באמת החבר'ה האלה, שהם כנראה לא צדיקים ותמימים, מגיע להם שינקחו אותם גזר דין שלהם ומוות? זאת שאלה. לא יודע, זאת שאלה. תבדוק כמה פעמים במשטרה נקחה מכוניות של עבריינים. שלא ינקחו, שיעצרו, שלא ינקחו, אין להם רשות לנגיע. אתה יודע מה אתה מזכיר לי? אתה מזכיר לי את זה שעצרו את אמיר אסקל, וכל השמאלנים קמו ועצרו פה שמאלני, מי ישמע? ואז עצרו את הילד החרדי בהר הבית, שעלה להר הבית. פתאום התחילו לבדוק, רגע עוצרים פה, אתה מבין? יום אחד, יום... כן! לא, אני נלחם במעצרים לא חוקיים, אתה יודע מה? גם כלפי אתיופים, גם כלפי שמאלני, עד שלא יעצרו גם שמאלני מעצרים לא חוקיים. במשטרה שעוצרת מעצר לא חוקי, צריכה לשלם, נקודה. אני שוחחתי עם אחד הסנגורים, שנייה, אני שוחחתי עם אחד הסנגורים שם, כי ניסיתי להבין את התמונה. ואני אומר לכם, הבעיה האמיתית, מה ששלזינגר מנסה להגיד פה כל הזמן, זה שגם המשטרה לא מספיק שקופה, אנחנו לא יודעים מה היה שם. אוקיי, טוב, סליחה, סליחה שלא התיישרתי עם הבייס, בואו נצא לפרסומות. תודה שעזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. ביום שהמשנה לפרקליט המדינה, לא פחות, המשנה לפרקליט המדינה פותר את חנן מלצר מכנס על עבירה. אחרי שאורי שוהם, נציב תלונות השופטים, אומר שאין ספק שנעברה עבירה. אלא מה, יש אצולה... גם נציב תלונות השופטים עשה לו... יש אצולה במדינת ישראל, שהיא מעל החוק. רגע, תסביר לצופים. משנה לפרקליט המדינה אומר שהוא לא יקבל קנס. לא יקבל קנס. 5,000 שקל, הוא פטר אותו מ-5,000 שקל. לא היו שם 70 אנשים, יערה. את חייבת ברטרו, את כתיבה, אחרי רטרוספקטיבה, אחרי אז... כן, תקן אותי. כן, 70 בני אצולה. בני האלוהים קוראים לזה במקרא. מלאכים. 70 בני האלוהים, כן, מפרשים את זה, בני השופטים. מה זה הדבר הזה? שאנשים שאחראים על מערכת אכיפה החוק, שאוכפים, כמו שאמר כאן משה ארבל, על נהג מונית, 3.80 שקל, רצים אחריו כתב אישום שנים, הם פטורים מהחוק. טוב, מלצר לא מקבל קנס. הוא שופט עליון, הוא היה באירוע, בחתונה, לא יאמן איך הסיפור הזה נמשך. קיצור, עכשיו החליטו, הוא לא מקבל קנס. בני אשכנזי, וכשתתחיל אתה. טוב, מה אתם רוצים שאני אגיד? זה גועל נפש ששופט, שאמור לשפוט את כולם, מקבל פטור, ולא עומד בדרישות של כולם, אבל את אותו הדבר אני גם אומר כמובן על יולי אדלשטיין, על רובי ריבלין ועל נתניהו, כולם פה בגדו בציבור, הם בגדו בנו, וגם זה, ואני לא מבין, יש שם איזה פלפול משפטי עם הפטור שהוא קיבל, אני לא רוצה להרוג את הצופים שלנו, להכניס אותם לדבר הזה, אבל אני לא צריך להצדיק את הדבר הזה. אני אגלה לך, יש פה לא בעיה, הבעיה לא בסיפור עצמו, הבעיה עוד פעם בצביעות התקשורתית, כי כשקראו לזה גילה גמליאל, אז שבוע שלם לא ירדו לה מהחיים, כולל הכל. וכשזה מלצר, אז שומעים את זה אולי פעם ראשונה בפטריוטים, באייטם, היחידים שעושים את זה. בחייך, כל הבוקר שמעתי את זה. טוב, אתה יכול להשוות את הפיצה של אבנר נתניהו, את הלין שעברה גילה גמליאל, את כל הדברים האלה אתה יכול להשוות למה שקרה עם מלצר, בחייך. יש פה חבורה שמאותרגת, יש פה חבורה שבאמת יש לה כאילו פריבילגיות אחרות לחלוטין, חיים אחרים, קבוצה, חונטה, שאצלם הכל מותר, הכל קדוש. גילה גמליאל של מה? עזוב, נתת נאום אחי. מה, אתה אמיתי? איזה מחיר? כן, היא חוות לב, היא שרה. אתה יודע מה? אתה אף פעם לא שילמת מחיר אם אתה מדבר ככה. אתה לא שילמת מחיר. אני יודע כמה מחירים אני שילמת. תגיד לי, אתה יודע מה עשו לך?
אתה יודע מה עשו לבנות שלה? אחי, באמת עכשיו אתה אין לך מושג כמה מחירים נשארים. אתה יודע מה זה הלינץ' הזה? לעבור כזה לינץ'? דרור. וואו. ביני, אני מקווה שאני יכול לחלוק עליך, כי אין לי תואר שני במשפטים, ראיתי שבוע שעבר צריך פה תעודות, יש לי רק תואר שני במדע המדינה, אז אני מסתכל על זה מזווית אחרת, אוקיי? אתה מציג לנו את הסימפטום, לא את המחלה. אוקיי, המחלה היא שאתה חי במשפטוקרטיה. יש אנשים שמותר להם, יש אנשים שאסור להם. אני אסביר לך למה. כאילו, כי אם לחנן מלצר הזה, כמו שיהודה אומר, היה קוראים גילה גמליאל או פוליטיקאי, סוף העולם, כל היום מהבוקר עד הערב. הבעיה היא זה לא רק זה. זה, וזה ליאת בן ארי, וזה תיקים שסוגרים, וזה תמיד חוזר על עצמו שוב ושוב ושוב. המערכת שומרת על עצמה, הרי בסופו של דבר, אותם פרקליטים שכביכול אמורים לפתוח את התיק נגדו, רוצים בסופו של דבר להתמנות לעליון וצריכים את האצבע שלו. יאללה, בלי בשושה. ממה אתה משועשע? ממה אתה משועשע? כי אתם לא מקשיבים למה שאמרתי, הרי אמרת... אמרת זה גועל נפש, ובזה הסתפקת. אז מה רצית שאני אעשה? תגיד, תסביר למה זה קורה, למה מלצר מרשה לעצמו, ולמה הפרקליטות מרשה לעצמה, לא נכון. גילוי נאות ואל תיפלו מהכיסא. קודם כל אני חבב את חנן מלצר. חבב את חנן מלצר, אני הופעתי אצלו בום. אני הופעתי אצלו הרבה פעמים, שופט, אם אני חובבים מה קרה לאיתמר בן גביר, נוער הגבעות. אתה מבין מה קרה? אתה מנוער הגבעות, מהבן אדם שחנן מלצר. הפכת להיות בחונטה שלהם. אני רק חושב על חנן מלצר מגיע מחר לבית משפט עליון, אומרים לו, בן גביר מחבב אותך, זורקים אותו מהזה. אבל רגע, שנייה. אבל, ביני, אין מה לעשות. אבל, אחרי כל אלה, צריך לומר את האמת, יש א', יש ב', ויש דרך ח'. אני הצגתי חבר'ה, אנשים מגבעת זאב, שכשהם התחתנו בקורונה, נכנסו משטרות, פוצצו את החתונה, הרביצו לאבא של החתן, הרביצו לאבא של הכלה, הרביצו לאח של הכלה, הרסו את כל החתונה, עצרו אותם. אז מה, אתה רוצה להגיד לי שבאמת יש כאן דין שווה? לא בחייך. ולא שאני רוצה שיפוצצו את החתונה של חנן מלצר. איזה אשכנזי. טוב, מצינו את האייטם? כן, היית בכי דביק שלך. בוא נמשיך הלאה. לאורך שנות קיום המדינה, הובחנו והוגדרו קבוצות מסוימות כגון נשים, בדואים, להטאבים, דרוזים, ערבים ועוד. הקבוצות הנ"ל הוכרו וזכו להטבות והעדפות מהממסד, לרוב בדמות הקלות בקבלה לאקדמיה ומקומות עבודה, בעיקר במגזר הממשלתי, הקבוע והבטוח. למרות שלאורך השנים נתוני הלמ"ס מעידים על תקרות זכוכית ופערים מוגדרים לרעת המזרחים, ובין מזרחים לאשכנזים, המזרחים לא זכו להיות מוכרים כקבוצה. הממסד לא מכיר ולא מאפשר למזרחים להגדיר עצמם כקבוצה שהעדפות והטבות לצידה. בעקבות המאבק של השר דודי אמסלם לשינוי ההרכב אשכנזי חד גוני של הדירקטורים, מתגלה שגם בנציבות שירות המדינה אין העדפה לקבלת מזרחים, בעוד לקבוצות אחרות ניתנת העדפה ואף הוגשה עתירה לבגץ לשלב ולהעדיף נשים. טוב, חבר'ה, אנחנו לא יורדים מהאירוע הזה, כן? פה הרי פמיניזם זה מותר, ואפליית נשים, ולתקן, ולבדואים, ולערבים, ולמי שאתם לא רוצים מותר, מזרחים אסור. דרור קפח, אתה, רשות הדיבור שלך. תקשיב, אני קודם כל שיהיה פה ברור, אני נגד אפליה מתקנת. אבל, אם אתה עושה, ברגע שאתה מתחיל לעשות, זה כמו הסוציאליזם, ברגע שאתה מתחיל לתעדף קבוצות... ברור, אתם התחלתם באפליה מתקנת. ברגע שהתחלת, אתה מתחיל לפרוטקציוניזם, אתה מתחיל לתעדף את הקבוצות שאתה חפץ בעיקרן. עכשיו, גם אתה הולך לנציבות שירות המדינה, אתה רואה תפקיד מיועד לערבים, מיועד לבדואים, מיועד לחרדי, בסוף אין תפקידים בכלל. מה שקורה בדבר הזה, אילו מפרידים על סמך, נגיד, שונות רלוונטית, תגיד, שמה, עובד במגזר הערבי, אז דרו שאדם מוצא ערבי, ניחה, אפשר להבין את זה. גם באוניברסיטאות, גם בנציבות שירות המדינה, בהמון המון מקומות, יש את האפליה המתקנת הזאת לקבוצות מאוד מאוד מיוחסות, שיש להם שדולנים, שיש להם לוביסטים, שעושים להם את העבודה הזאת. פינדרוס, אתם זוכרים אותו משבוע שעבר, שנתן את נאום העשור לדעתי? הוא אמר שם משהו מדהים, הנה אני נשלח לך בפרטי סוף התוכנית, הוא אמר דבר מדהים. הוא אמר, הוויכוח הכי גדול שלנו, האשכנזים, החרדים האשכנזים, עם יהדות המזרח ועם הציונות הדתית, היה על כך שאנחנו היינו עם אותם אשכנזים חילונים בפולין, בליטא, אנחנו מכירים אותם, אתם תמימים, אנחנו מכירים אותם, יודעים מי הם ויודעים מה הם הולכים לעשות לכם מבחינת הזהות. וזה בדיוק הדבר הזה, ברגע שמוקדי הכוח נשלטים על ידי אשכנזים שמעדיפים את אותן קבוצות, זה מה שקורה, לכן המזרחים שהם... יש להם תת ייצוג על פי כל אמת מידה אמפירית. מזרחים, לא מזרחים. מזרחים, נכון, אתה צודק, מזרחים. על פי כל אמת מידה אמפירית, בגלל זה הם לא מקבלים את התיעדוף הזה, לעומת קבוצות אחרות שכן מקבלות.
אין ברירה. חמישה שופטים בעליון צריכים להיות מזרחים. אתה יודע מה, מזוז עכשיו הולך, נורא יחסר לי הכל המזרחי בעליון. המשתכנז הכי גדול זה... זה כמו יגאל גואטה, מזרחי חרדי. בדיוק, כמו מזרחי יגאל גואטה, חרדי את ישראל פריי. ליכודניקית לימור לבנה. ושופט עליון, מני מזוז. כן, סליחה. כן, צריך להיות אפילו... יש מזוז אתה לא אוהב. צריך להכניס כמה שיותר גם בפרקליטות. גם בבית המשפט, גם בתקשורת, אתם מסתכל על רגיעה בתקשורת, נכון, נכון, מה זה אצלכם? כולם אשכנזים, נכון, דיני ואני לצמתרות המדינה, גם הימנים בתקשורת, זה כיפות סרוגות, ציונות דתית, אשכנזים, לא כולם, לא כולם, לא כולם. חס ושלום. לא, יש לי בעיה עם הגמוניה, שאינה מודעת להגמוניותה. הגמוניה. אני סותם את הפה. עד שיש אשכנזים, הציונות דתית. תשיב לאישור, מה אתה רוצה? כן, אתה מבין מה אני אמיקן? אני קיבלתי אס-אמס מחבר יקר שאומר שהוא צופה בי עכשיו עם אבא שלו, אז זהו, זה מה שיש לי לומר. נו, בסדר. מה אתה רוצה שאני אגיד? מה אתם רוצים שאני אגיד? הרי כל מה שאני אגיד פה, אני אדרוך על מוקש. אז תן לי להגיד, עזוב. אל תסבך אותו. אנחנו מפחדים. אל תשיח אותו, ינון. אני אומר את זה עכשיו, אני אומר את זה עכשיו, אני מחזק את אבישי בן חיים, כי כל הזמן תוקפים אותו. אבישי בן חיים, בוא, אני אחדש לכם משהו, לא גילה את אמריקה ולא חידש שום דבר. הוא מתבסס על תיאוריות קודמות. כן, אבל הוא מתבסס על תיאוריות אקדמיות קודמות, שכולם הכירו בהן, פשוט מכיוון שהוא מציף את זה, זה לא נוח להם באוזן. אז יש גם את הספר שכתב קימרלינג לפני, אני חושב, 20 שנה, של קץ שלטון החוסלים. החוסלים זה ראשי תיבות של אשכנזים, חילונים, שמאלנים וכולי. וגם תיאוריית ההגמוניה שמדבר על גרמשי, זה פילוסוף איטלקי, זה בדיוק זה. הוא פשוט לקח את זה, אם הוא היה עושה את אותה תיאוריה על ערבים, היו מהללים אותו. מכיוון שעושים את זה על מזרחים, שהם לא מאנשי שלומם, לכן תוקפים אותו. סבבה, בוא נראה מי צייץ, בבקשה. מי צייץ? מצייץ. טוב, חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, החלטה לא לחסן אסירים פוליטיים, היא עוד צעד... פוליטיים? פוליטיים, בסדר. מחלוקת על רקע פוליטי באמת היה לנו פה שהם שמו מטענים. היא עוד צעד בדה-הומניזציה של פלסטינים הנתונים למרות הכיבוש והשלטון הצבאי. האסירים ובפרט הפוליטיים נתונים בתת תנאים של צפיפות יתר והיעדר תנאי היגיינה. בתי הכלא מהווים מדגרה להתפשטות הנגיף. בסדר. קודם כל, אני מאוד אהבתי איך שהגשת את האייטם הזה. פשוט חף מכל מניעות פוליטיות, לא הרגישו מה דעתך בעניין. נכון, אני קריין, אני קריין, רק מנחה, לא רציתי שידעו, זה, אתה יודע, כמו תיאטרון בובות יפני, רק בזוויות הפה, אני אומר את דעתי. אפשר לדבר נקי, רגע, נקי. טוב שאתה פה בשביל לתת לנו את העובדות, לאפס אותנו על המציאות ולדבר נקי, בבקשה. והיגיון והמוסר, את זה שכחת. לא, רציני עכשיו, מה הסיפור עם האסירים? היה את ההחלטה? זו שאלה, אני אין לך תשובה. כן, אני אשמח לשמוע. השאלה היא נורא פשוטה, למה אסירים ביטחוניים מחבלים, יקבלו חיסונים לפני שאני מקבל. כל הסרט, בגלל שבכלא יש בעיות. זה מה שאומרת לך, יש חשש. יש חשש שזה מתפרץ שמה. עזבו רגע את העניין הזה. אם יש באמת בעיה... אבל יש פה סוגיה. אתה מסכים שיש פה סוגיה ערכית, מוסרית. יש פה סוגיה מוסרית. מי מקבל ראשון חיסון? קבוצות סיכון. ערכית ומוסרית. הם החליטו שבכל בתי הכלא, ולאו דווקא האסירים הפלסטינים, בסדר? יש, לאו דווקא האסירים הביטחוניים, יש בעיה של התפרצות הנגיף, אז צריך לחסן את כולם. ערכית ומוסרית, ערכית ומוסרית, אני שומע אותך, כן. ערכית ומוסרית, ישראלי צריך לקבל לפני מחבל. אני שומע אותך, אני כמעט מזיל דמעות, אבל אתה יודע מה הבעיה שלי? שאני מכיר את העובדות. דמעות של אושר. לקחתי את התנאים, לקחתי את התיק של התנאים של המעצר של אמירם בן אוליאל, מסכן, הבחור הזה. יושב ב-21 שעות בתוך תא, אוכל מים ולחם, לא רואה כמעט אור, לא יוצא לשום מקום, ואז אנחנו רואים את האסירים הפוליטיים הערבים, אתה יודע מה קורה שם? חופשי חופשי 24 שעות, שבע, אגב פתוח, בקלאווה, כבש, טלוויזיה, מה שהם רוצים, הכל, יש להם אוטונומיה, יש להם דובר אגף, אתה יודע מה התפקיד של דובר האגף? הוא הולך למנהל הכלא, יושב איתו על בקלאווה כל שבוע, ומדברים איך מנהלים את האגף. תגיד לי, זה בדיחה, זה אסירים, זה קייטנה, זה קייטנה, רוצחים, רוצחי תינוקות, מקבלים קייטנה. אז לא נרחם עליהם. תודה, איתמר. בואו נצא להפסקת פרסומות ונחזור אחרי זה. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. נכון? אני לא הייתי בהפגנה. אז איך אני יכולה להיות? אני נמצא פה.
חבר'ה, האייטם הזה הוא שפי פז נעצרה עוד פעם, כן? כל היום עוצרים אותה, עכשיו היא נכנסה לאיזה גן ילדים, כנראה עשתה שם איזה טעות. סליחה, בוא נציג את זה כמו שהיה. נכנסה לגן ילדים, ילדים שם בכו מרוב פחד והיסטריה, ילדים, כמובן ילדים של מהגרים, מסתננים, מהגרי עבודה, תקרא לזה איך שאתה רוצה, לא אכפת לי, בסדר? איך אתה יודע שהילדים בכו שם מרוב היסטריה? כי זה מה ששמענו, שהיה שם. מה שמעת? ראית את התיאורים שלך תמיד, אתה יודע, האסירים הביטחוניים, הפוליטיים. חיים בתת תנאי, הפוליטיים. זה אסירים פוליטיים. לא אמרתי פוליטיים. המסתננים בכו, תגיד לי, מה, אתה חושב שאנחנו כולנו מטומטמים? הרי אם היא הייתה גברת מקריים מיניסטר, או איך שזה נקרא, הייתה עושה משהו, אתה היית כותב, איזה מפגן יפה, איזה דמוקרטיה, זה היופי שבדמוקרטיה, חופש הביטוי. אבל לשפי פז, אין חופש ביטוי, נו, תגיד את האמת. אפשר? בבקשה. סיימת לעשות סלט? בבקשה. תודה רבה. אחרי שהיו שם דיווחים של אנשים שאני מאמין להם, אוקיי? שאלתי את זה מכמה אנשים. שמות, מה השמות שלהם? בסדר, עזוב עכשיו, נו, מה השמות שלהם? מה אתה באמת צריך להגיד לך את השמות שלה? זה הכתבי בארץ. דבר, בינה. כתבי בארץ, נו, get to the point. Get to the point. עם כל הכבוד, זה לא איזה ביקור תמים של מלכת אנגליה בגן. זה ביקור שעם כל הכבוד, האנדרסטייטמנט שלו מאוד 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 ברור. הילדים שם פחדו. לעצור, בני. למה לא? היא מאיימה על ילדים קטנים? היא מאיימה על ילדים קטנים? אתה לפני חצי שנייה אמרת, רגע, אתה לפני חצי שנייה אמרת שהמשטרה אסור לה להיות אלימה כלפי נערים, ואני מסכים איתך. אז זה שפי פז מותר? אני רואה איך הגרסה מתפתחת. איך הגרסה מתפתחת. בהתחלה זה היה ללכת וילדים תמימים שבו. עכשיו היא אימה כבר מה השלב הבא שהיא יצחה מישהו. כן, זה האיום. לא, באמת. תשמע, אני מרגיש מריב אופנהיימר לידו. תקשיב, בני, עם כל הכבוד, מה שהיא עשתה פסול, אחלה. אבל בין זה לבין לעצור אותה כאילו היא עכשיו אנסה או שיבשה הליכי משפט או רצחה מישהו, יש מרחק גדול. ברור לך הרי שנוח לעצור אותה כי אין לה תקשורת. קפח, תקשיב טוב. תחשוב רק שאם היא הייתה בעמדת שמאל, אחת כזאת, לסבית, מבוגרת, אחת כזאת, אישה, מה היו אומרים? למי אכפת מה השיטה הזאת? היה כבר עם הפוליטיקת זויות הזאת. זה בדיוק ההפך מפוליטיקת זויות. זה הכי פוליטיקה זויות. זה רק מראה לך, לא, זה רק מראה לך שכל העניין פה עניין רעיוני. אם אותה אחת הייתה בשמאל, פוליטיקת הזויות הייתה במקרה. אני אומר לך שאם מישהו היה פורץ לגן, שישפטו אותה, אבל לא עוצרים על הניש. היא מסוכנת לציבור. אם מישהו היה פורץ לגן, תגיד, אין עניין שמתאמרים בשפי פז? אני לא חושב. אני חושב ששפי פז הרבה פעמים עוברת את הגבולות, כן? עוברת את הגבולות. אבל במקרה הזה צריך לעצור אותה. רגע, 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 עוברת את הגבולות אין בעיה. כמה כתבי אישום הגישו נגדה? כמה פעמים הורשעה? לא יודע, לא יודע. אנחנו מדינת חוק. תגיד לי אתה. אנחנו מדינת חוק, אם יש. אני לא יודע, אם היא עוברת גבולות, חזקה על המשטרה שכל יום שני וחמישי עוצרים אותה. ומגישים כתבי אישום. מעצר הוא לא עונש, לא אני אמרתי את זה, השופט ברק. תודה רבה, בואו נמשיך הלאה, בבקשה. Yes, indeed. טוב, סגן ראש עיריית טירת כרמל, יאיר סיידה, ניתק חשמל לאירוע הנוביגוד. לאירוע הנוביגוד, לדבריו, הוא לא יכול לשאת את עץ אשוח. כן, רבותיי, תגיבו בבקשה, תגיבו. נו, בסדר גמור. מה, הוא צודק לגמרי, אנחנו במדינה יהודית. צריך להתחשב, זה נכון, וכן הלאה וכן הלאה. די, נו, איתמר. איתמר, תהיה פריא, בסדר? אדם נוצרי, סליחה. מחר ינתקו לך את החשמל. שנייה, אנחנו במדינה יהודית. אוקיי, הבנו שאנחנו במדינה יהודית. אף אחד לא זה, אבל אם יש נוצרים, כן, שחוגגים את חג המולד, כאילו עכשיו אני לא מבין, אנחנו עשינו שלום עכשיו עם האמירויות, אז אנחנו עכשיו ברמדאן אנחנו זה, אני לא מבין את העניין. הבעיה מתחילה בזה, שזה כבר הופך להיות לא באיזה בית פרטי, הפכו את זה להיות במקומות ציבוריים, הילדים שלי צריכים להסתובב ולראות. אז תחנך, אז תחנך. תחנך. אתה מתק חשמל לאירוע. מה ההבדל בין זה לבין מדינת כל אזרחיה? אנחנו מדינה יהודית. נוצרי בבית שלו שיעשה מה שהוא רוצה, אבל להתחיל במרחב הציבורי, מה השלב הבא? מיסיון? טוב, תמיד יש בעיה עם הנושא הזה, שמצד אחד באמת, בכפייה ובלקיחה ולצאת נגד מסורת של מישהו אחר, זה אף פעם לא יוצא בטוב. מצד שני, אני לא לוקח את זה בכלל למקום של האם כן או לא, אני מספר לכם על קבץ' בלב. פשוט שאני רואה שדוברות של עיריית תל אביב מוציאה חגיגות, נוביגות, עניינים, עץ אשוח, סבבה, תנו לחגוג, אחי זה, אבל וואלה, עושה קבץ', כי בסוף יש הבדל. יש הבדל בינינו לבין מה שקורה בצרפת. וההבדל הזה הוא במשך השנים הולך ומתשתש, וזה לא רק עניין של ימנים. פעם, גם בשמאל, בשנות ה-70, 75,
הדברים היו נראים אחרת. שמע, אני איתך לגמרי, אני כל שנה מצייץ על זה. זה עושה לי קווץ בלב. וכל השמאלנים עולים עליי, איך אתה פשיסט, זה כמו עם מאסטר שף, אתה יודע, זה כמו עם מאסטר שף שאמרת. אנחנו כמו שאמרתי על הכשרות במאסטר שף. אתה יודע מה אתם רוצים, תסגרו. לא סובל את זה, מגיעים אותי והכל. אבל אני אגיד לך, זה עושה לי... בין זה, לבין לבוא, להוציא חשמל, מירון, אגב, זה היה ילדים אוטיסטים לדעתי שם, ולהגיד, אתם לא תחגגו את הדבר הזה, אתה לא יכול לעשות כזה דבר. אתה לא יכול. מה תבוא, תוציא להורג גם עכשיו, פרעות? כן. יש יותר מזה. קודם כל, אני הייתי מורה לאיור בנתיב כמעט 6 שנים. לא ויגוד, זה חג אזרחי. זה לא חג דתי. בסדר, אז קודם כל... אתה יודע כמה יהודים נרתחו עם כל הסילבסטר האלה וכל הדבר הזה? לא, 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 יש פה בעיה. באמת, חבר'ה, זוב רגע. עץ השוח זה בגלל שהקומוניסטים רצו למחוק לגמרי את הדת הנוצרית, והם רצו לשחרר להם משהו, אז נתנו להם, אבל זה לא חג דתי. לא, אבל זה כן סממן דתי. זה לא חג דתי, זה חג אזרחי לחלוטין. כל מי שמבין טיפה, זה משנה ועוד איך. כי זה משנה לזה אלמנט דתי. ואז כל הטיעון שלכם נופל. אבל גם אם היה לזה אלמנט דתי, אנחנו גם מדינה יהודית ודמוקרטית. וכמו שלא צריך לכבות לאף אחד את האור בבית כנסת שלו, גם ככה לא צריך לכבות לאף אחד את האור בדברים... כן, זה לא אותו דבר. למה זה לא אותו דבר? אגב, הנה, יש לנו צופה יוצא רוסיה, או חבר'ה שלא יגיד לי, אני אוקראיני, אני לא רוסי, או אני יודע מה. ברית המועצות. מלטביה וזה. יוצא ברית המועצות. אני מבקש לציין בשידור של העץ של נוביגוד, קוראים יולקה, יולקה, לא יודע מה. יולקה זה לא עץ השוח, אין לו קשר לנצרות, ואין בו כל מסממן דתי. נכון, זה חג אזרחי. עץ של נוביגוד זה לא עץ של חג המולד. בסדר, אבל... השיקול, תראו, מה שאיתמר אמר הוא נכון, אבל אתה לקחת את זה קצת רחוק מדי. במרחב הציבורי אכן לא צריכים להיות סממנים שהם נוגדים את היהדות. אבל אם מדובר, שנייה, רגע, מה פתאום? שנייה, בסדר, תכף תגיד מה פתאום. אם מדובר על, נניח, בנצרת, אוקיי? מקום של המון נוצרים, אהלן וסהלן, המרחב הציבורי שלהם, בקהילה שלהם, אחלה. בטירת הכרמל זה בעיה, אני מסכים שזה טעם מאוד מאוד לא טוב. מה זאת אומרת, אבל אם יש שם קהילה נוצרית... מה זה קהילה? 20 אנשים, אתה יודע? לא יודע, אנשים רוצים לחרוב. אם הם עושים בשכונה שלהם לצורך העניין, אחלה. למה לא? סליחה, זה מדינה דמוקרטית. חבר'ה, אפשר לא לאהוב את זה, אתה לדעתי, אומר לכם את דעתי, אתה לא יכול פה בכפייה. אתה רוצה להתחנך את הילדים שלך, אתה תגיד, אני לא חוגג. לא, אבל פה מדובר על משהו שהעירייה מעורבת בה. זה לא בן אדם פרטי. מה הקשר? כמה גם הם משלמים מיסים. לא, זה לא בן אדם פרטי. הם משלמים מיסים. אז אמרתי, בשכונה שלהם, אחלה. זה לא אקדח חדש. זה לא אקדח חדש, ואיתמר, רק מחדל. רק מי שמפחד בחינוך שלו, מפחד בעצם שהוא. אני שמח מאוד שהנושא מסעיר אתכם. תודה, יישר כוח, בואו נמשיך. בואו, תביאו לי את מגילת אסתר, לביצ'רית. יש משהו שקצת מטריד אותי לאחרונה בעיתון הארץ, שנים היה לי מנוי ולאחרונה הפסקתי אותו, כך שאין לי יכולת לקרוא כתבות מלאות באתר, ואז שמתי לב למשהו מאוד משונה. אין לי יכולת לקרוא כתבות מלאות, למעט כתבות שהן נגד ביבי, או כאלה שמצביעות על בעיות או מחדלים במדינה. בהתחלה חשבתי שאני עוזר, אחר כך חשבתי שאולי גם מי שלא מנוי יכול לקרוא כמות של כתבות. אחר כך התחלתי לתעד בפתק קטן, מה אני כן יכולה לקרוא ומה לא, וזה מדהים, כל תוכני דה-מרקר בארץ סגורים, למעט חומרים נגטיביים, שליליים, שפתוחים לקריאה. עד עכשיו אני מפקפקת בעצמי וזה נראה לי לא סביר, אבל הייתי שמחה שאנשים נוספים יבדקו ויתעדו. טוב. מה אתם אומרים? יש לך פה איש דה מרקר. קודם כל, כל הכבוד שיש עוד איזה אחד או שניים שמנסים לקרוא ארץ. כל הכבוד, שפו. זה נפלא וזה נהדר. דבר שני, בסדר, נו, מה, לא הבנתי מה מצפים. מה, זה הבעיה בעיתון הארץ? לא רוגל אלפר וכל הפרובוקציות שלו בשקל 90? לא, כל השיחות האלה, זה... לא, זה מה שהיא אומרת, שאת הפרובוקציות של רוגל אלפר או אלפר, או איך שקוראים לו, כן, זה פתוח לקהל. תכנים שהם לא נגד ביבי או לא נגד המדינה, הם לא, כי היא אומרת, את הרעל הם עושים חופשי, קחו רעל בחופשי נגד המדינה. קחו את זה, אל תקראו הארץ. תסתכל על חצי הכוס המלאה, מה שהיא אומרת שיש גם כתבות שהם לא נגד המדינה והם לא נגד ביבי, זה גם משהו, כבר התקדמות. אבל תשמע, באמת, אם היא הייתה מנויה והיום היא לא מנויה, וואלה, כל הכבוד, שחסור את החמישה שקלים, כמה זה עולה? 4.90, לא? 4.90? 3.90? אז תחסוך אותה, מתעשה הרבה. אגב, אני חייב להתוודות, אני קורא את הארץ, וכיף לי לקרוא, כמה זה חמור, וכמה זה וכמה. אני קורא את הדברים. אתה חבר של חנן מלצר, זה קורא הארץ. כיף לקרוא את הארץ. אתה מבין מה קרה לאיתמר? כיף לקרוא את הארץ. להפגנות נגד רבין. לא, אל תעשה את זה, עכשיו יקרו אותך ויורידו את זה לפרומו. כיף לקרוא הארץ, איתמר בן גביר. אני רואה שהמצב במדינה לא כזה גרוע, לא כזה גרוע. אנחנו אדוני הארץ המתנחלים. אני חייב להגיד לכם, תראו, אומר כשלא בונים בהשתכלויות, אתה רואה כמה בונים. יש כל יום תוכנית שעתיים בבוקר, ובערב יש לי עוד שעה. אני חייב דלק, אני חייב להתעצבן, אני חייב שיעצבנו אותי, אני קורא את האנשים האלה, זה מביא לי את הסעיף. זה חומר עבודה הדבר הזה. ביני, מה אתה אומר? מנוע. לא רוצה מנוע לדבר. טוב, בסדר, יאללה, אז בואו נמשיך. מי צייץ?
ביני, טוב, זה ציוט שלך. בעקבות ההטרלה הנוכחית של אברום בורג, מבקש מבית המשפט למחוק מתעודת הזהות שלו את סעיף הלאום היהודי, השם ישמור ויציל. הפניתי שאילתה לסוכנות היהודית ורציתי לדעת האם הוא עדיין מקבל מהלאום שהוא מבקש למחוק פנסיה. מר בורג מקבל גמלה מקופת הפנסיה של עובדי הסוכנות היהודית מדי חודש עבור שנות עבודה בארגון. טוב, נעשה רק, צריך להסגיד, אברום בורג עשה כתבה בהארץ ואמר שהוא מבקש ממשרד הפנים למחוק את הלאום שלו יהודי, כי הוא לא רוצה להיות בקולקטיב הזה שהוא גזעני וחוק הלאום וכל הדבר הזה, זה עלה לו על כל הסעיף. אבל מצד שני, ביני, גם אתה עשית פה הטרלה. מה הקשר? המדינה זה לא, זה לא, זה כאילו אתה, הוא לא מבקש מהעם היהודי, הוא מבקש ממדינת ישראל. הוא מקבל את הכסף על הפנסיה שלו. למה? ערבי לא יכול לקבל פנסיה? קודם כל, בוא נעשה פה שני דברים. למרות שקיבלת הרבה לייקים. אברום בורג, לא, עזוב, אברום בורג מבקש מבית המשפט העליון, מבג"ץ, למחוק את הסעיף שלו. זאת אומרת, הוא אומר, מה הוא אומר לרבי טכט, שאותה אני מאוד מעריך, מה הוא אומר ברעיון? אני לא רוצה להיות חלק יותר מכם, אני לא חלק מהקולקטיב הזה. אז אם אתה לא חלק מהקולקטיב, קודם כל, למה אתה מבקש מבית המשפט של הקולקטיב למחוק אותנו, אם אתה לא סופר אותנו? דבר שני, אני בא ואומר, אתה היית יושב ראש הסוכנות היהודית, זה לא עוד גוף, בסדר? יושב ראש הסוכנות היהודית. אם אתה לא רוצה להיות חלק מהדבר הזה, אז בבקשה, תוותר גם על הפנסיה שלך, שאני מניח, אני לא יודע שהיא פנסיה תקציבית והיא מכובדת ויפה מאוד. שים את זה בצד, ואל תהיה חלק משום דבר. אני רוצה להגיד לאברום בורג, אל תרפה. אל תרפה. תילחם על זה, אנחנו מאחוריך. לך על זה עד הסוף. אז זה כמו שאלי אבידר ויוליה מיליקובסקי חייבים לא להרפות שלא יתחסנו, לבדוק את זה שלא מתחסנים. כל הכבוד עבור בורג. אנשים תמשיכו. יש לכם ערכים, תמשיכו עם הערכים שלכם. לא, זה נותן לי תקווה שהיה. אני רוצה להציע פשרה, אולי שהוא פשוט בפנסיה ימחק את הסוכנות, ימחק את היהודית וישאיר רק את הסוכנות. אז אולי ככה הוא כן יוכל לקבל. ובנימה אישית, אני חייב להגיד שביני זה השמאלני הכי חמוד שאני מכיר. אוהב את הארץ, קאפה אוהב את בני, בואי, בן גביר אוהב את דוד. איך אמר ביבי, יש לנו אהבה והיא תנצח, יאללה בואו נמשיך. נשאר, הוא לא רק אמר. אנחנו לפטריוטים מ-9 עד 10, ותכף 10, אז בואו נתקתק. היום מוסכם בוועדת הכנסת שמורים יתחסנו ראשונים. מחויבים לחסן את המורים, בכדי שאותם מורים יוכלו לחזור ללמד מתי שיוחלט שחוזרים ללמוד. אני מורה, גילוי נאות, אבל אני מתנגד לכך שהמורים יקבלו קדימות, מכיוון שיש להם קבוצת לחץ שיכולה להשיג את הפריבילגיה הזאת. למורים אין שום סיכון יתר יותר מאשר קופאית בסופר, מאבטח בכניסה לאיזשהו מקום, אין שום סיבה שהם יתחסנו לפני אנשים שבקבוצות סיכון, או שיכולים, או שהם בעלי מחלות רקע ויכולים להיות ברמת סיכון גבוהה יותר. אז בבקשה, סליחה. טוב, כרגיל אנחנו מוצאים את עצמנו בבחירות, ולדעתי גם אנחנו נמצא את עצמנו בסבב חמישי, אבל התקציב לא עבר, ההפקרות הגדולה של ממשלת ישראל. אז נכון, נגיד אלף פעמים תודה רבה למנהיגנו הנערץ על החיסונים, באמת תודה שהוא עשה את תפקידו כמו שצריך, אבל בואו נסתכל על כל התמונה. והתמונה היא שביום שאחרי שהחיסונים יעברו והקורונה תלך, אנחנו נמצא פה מדינה מפורקת כלכלית ומפולקת חברתית. תסתכלו על הכל. מי שהגיע לבית משפחת סנדק לנקחם אבלים, היה יכול להבחין בה, שלבת, ילדה מתוקה, ארוסתו של אהוביה. הילדה הזאת, יש לה רזומה בגיל 16-15 של הקמת גבעה לבדה, של מאבק על תפילת יהודים בעיר העתיקה. ילדה שבזמן שהרבה ילדות בגיל שלה מתעסקות בבילויים ובגדים, היא מיישבת את ארץ ישראל. כל הכבוד לנוער הגבעות. השף אבי ביטון מעלה פוסט על חיבתו הידועה לרגל קרושה, צריך להזכיר, מדובר בשף מרוקאי, אחד מדריכלי האוכל המרוקאי, וזה נותן תקווה מאוד מאוד גדולה, קודם כל לחובבי הרגל קרושה וחובבי הגלר בארץ שעוברים מסע השמצה ושיימינג קשוח מאוד, וגם פתח קטן לאיזשהו הודנה בין ישראל הראשונה לישראל השנייה, שימו לב, זה ילך ויתפתח.
אוקיי, לפני שתם הטקס, יש לנו עוד אייטמון קטן, רק להראות לכם שב-N12 מחפשים אנשים לבדיקת עובדות. אז אני מציע שנוער הגבעות, כן, איתמר, תדאג לזה, שיגיעו ל-N12, ואלה האנשים שיגיעו ויעשו לנו בדיקת עובדות, כן? יהיה מצוין, יבדקו הרבה יותר טוב ממה שיש היום. הם עושים לנו בדיקת עובדות, אתה מבין על מה אני מדבר איתך, מצחיק, האנשים האלה מצחיקים. זה מה שמעניין אותך, אבי ביטון, המרוקאי, מודה שהוא מחבב רגל כרושה ואתה מתעסק בעובדות עכשיו? איתמר בן גביר אוהב את מלצר, אבי ביטון אוהב רגל כרושה, אני אוהב את ביני. חבר'ה, לא נעים לי להגיד לכם, בבית עכשיו מחכה לי קובה. שלך. רבותיי, תודה רבה לדרור קפח, לאיתמר בן גביר, ליהודה שלזינגר, לביני אשכנזי, וגם לכם שם בבית, ב-10:30 עדן הראל, מארחת את ניקי גולדשטיין, ואחרינו גיל ססובר, מה נשמע גיל? אוהב אתכם הפטריוטים, אתם תותחים.